טבלה חשובה ביותר. מופיע פעם אחת בתורה ביטוי דרך הצופן. מה זה דרך הצופן? מה התגלה דרך הצופן? הצופן זה הקודים בתורה כמובן. קודים. מה התגלה? מה שהתגלה זה מה שהתורה אומרת. ואתה כתבו לכם את השירה הזאת לדע את בני ישראל, שימה בפיהם, למען תהיה לי השירה הזאת לעד בבני ישראל. כלומר, השירה זה מעשה כוללת כפי שמופיע במדרש, והזינו, בעצם הרמב"ן ואחרים אומרים, כל מה שהיה הווה ויהיה הכל בהאזינו, כלומר מה שקרה בהאזינו בשירה רמוז, וידוע מפורסם, יש ספר הווה קרץ שמראה ומלמד בעצם מה שקרה ואיך זה רמוז בהאזינו. וכל זאת מדהים, למה? היות ואנחנו רואים פה כשאתה אומרת בפירוש, דרך הסופן, כלומר הקודים, אז השירה הזאת תתגלה. כלומר הקודים מלמדים את כל מה שקרה. נו, כמובן הכל. והקודים ראינו. והמעניין הוא שזה באמת סטטיסטית משמעותי. כלומר, לפי זה התוכנה של דוקטור רוטנברג, גם עם סטאק, כן? והוא תמיד בודק על החשיבות של הטבלה לפני הפגישה. אז הוא אומר, זה לא ספרים, זה תורה, כמו זה הצמד מילים הקרוב ביותר בתורה של דרך הסופן עם הקודים, כמו שברור שדרך הסופן, שזה הקודים, מופיע פה. מה שמופיע פה במשיח תראה, כבר הרמז באמת שהשירה הזאת תביא אותנו לראות את המשיח, ותפשין למד דבר מופיע, שאנחנו רואים פה קודים, מופיע כאן, ודרך הצופן, דרך אגב, זה מינימלי, כן? זה הצופן מינימלי בכל התורה, למעשה זה רק פעם אחת מופיע, בדיוגות של 55 אותיות. ואפשר לראות פה בצד, שהכל מופיע למעשה בספר דברים A, מפסוק י' א' למד א', עד למד א' כב ד', ממש בפרק אחד. ביומן. וכן, זה יסוד גדול שמלמד שהקודים בתורה בעצם זה חלק מהשירה, שהשירה שלמעשה מטרתה היא לראות שכל מה שקרה, מה שקרה, הכל בתורה התקיים, מה שקדוש ברוך הוא הבטיח, וזה באמת התורה, זה הצופן בתורה. הכל מה שאנחנו רוצים בדילוגים זה בעצם מה שתוכנן ומה שקרה, תוצאה של המעשים של בני ישראל, מפורסם וידוע. אם כן, טבלה מעניינת ומאוד חשובה לגבי המשמעות והחשיבות של קודים בתורה.